שלום לכולם. בפרשתנו, פרשת משפטים, מגיע לסיומו המעמד הגדול והמיוחד של נתינת התורה על הר סיני. בפרשה הזאת, לאחר הרבה מאוד פרטי תורה, פרטי מצוות, שהתורה מספרת לנו מאבן דברי עד דיני נזיקין והרבה מאוד מצוות של בן אדם לחברו, מסיים את הפרשה באמירה מיוחדת של בני ישראל, שאומרים כל מה שאמר השם נעשה ונשמע. אומרים חז"ל במסכת שבת דף פ"ח, אמר רבי אלעזר, בשעה שעמדו ישראל על הר סיני, יצתה בת קול מן השמיים ואמרה, מי גילה רזה לבניי שמלאכי השרת משתמשים בו? נשאלת השאלה, מה מיוחד במילים הפשוטות האלה, נעשה ונשמע, שדווקא מלאכי השרת משתמשים בהם? מה הסוד הגדול כל כך? אלא שנעשה ונשמע באמת לא מתחיל מאיזושהי צייתנות פשוטה שבני ישראל אומרים, טוב, מה שהוא אמר נעשה, אחר כך נשאל שאלות. אלא נעשה מבטא שכאשר אנחנו שומעים את הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו, אנחנו שומעים שם את רצון השם. אנחנו נפגשים עם הקדוש ברוך הוא בעצמו. וכאשר אנחנו שומעים את המצוות, אנחנו מבינים שזה מה שמתאים לחיים שלנו. אלו החיים שלנו. אחר כך גם נשמע, גם נבין, ונבין כמה הדברים האלה מיוחדים ואנחנו חיים אותם. גם בישיבתנו, ישיבת נחלים, אנחנו משתדלים בכל פעם שלומדים תורה וכל לימוד אחר, שכאשר המורה או הרם מלמד, עיקר מה שעובר מהמורה לתלמיד זה זרם החיים. זרם החיים שעובר מהמורה לתלמיד זה הנושא העיקרי. ושם אנחנו מצפים ומתפללים שעיקר מה שיעבור שם זה דבר השם, זה רצון השם. שבת שלום לכולם.